אחלה. קול, ברוכים הבאים, אנחנו נלמד מה זה הפקה דיברס, איך מצטרפים לדבר הזה, אל תדאגו, זה לא מפחיד כמו שזה נשמע. ונתחיל. קודם כל, קצת להסביר על מה זה הדבר הזה. זה תרשים מאוד חמוד, שבייסיקלי מדגים את הרעיון. בדיוק פשוט מלא רשתות חברתיות שמחוברות אחת לשנייה. קצת כמו שפייסבוק עכשיו התחילו, שאפשר לכתוב לאנשים הודעות באינסטגרם מפייסבוק, אותו דבר, רק יותר טוב ולא מרושע. יש, כאילו אפשר, ממש יש פה הרבה רשתות שונות, חלקן דומות לטוויטר, לפייסבוק, חלקן דומות לאינסטגרם, ליוטיוב, כולן יכולות לתקשר אחת עם השנייה. אז לי יש נגיד חשבון פיקסל פד, שזה המקביל לאינסטגרם, וחברים שלי יכולים לעקוב אחריי מהחשבון מאסטרדון שלהם, להגיב, לעשות לייקים, בלי לדאוג. סליחה, תוכל לחזור מההתחלה, אני פספסתי. אמרתי, יש הרבה רשתות חברתיות שיכולות לתקשר אחת עם השנייה, כי כולן משתמשות בפרוטוקול משותף. אז גם אם משתמשים בפיקסל פד, שזה המקבילה לאינסטגרם, ומפרסמים שם, אנשים עם מאסטרדון יכולים לעקוב, לתת לייקים, להגיב תגובות, כל הדברים האלה, כנ"ל פיר טיוב, שזה מקבילה ליוטיוב, יש הרבה מקבילות להרבה דברים, מתרחב כל הזמן. עכשיו, הרשת הכי פופולרית היא by far מאסטרדון, זאת האחת שדומה ל... כן, מסטדון, אחת שדומה לטוויטר. עכשיו, כאמור, הרבה רשתות חברתיות שמתקשרות אחת עם השנייה, איך עושים את זה? בשביל זה צריך... סורי, אני אנסה להסביר את זה בדרך שהיא טיפה יותר פרנדלי. כל הרעיון של הרשת הזאת שנקראת הפדיברס היא שאף אחד לא יכול לשלוט עליה. כל אחד יכול להקים שרת בשביל עצמו ולהמשיך איתו. עכשיו, זה קצת מרגיש כאילו אומרים לאנשים אם אתם לא אוהבים את טוויטר תעברו לטמבלר, אבל לא. כי כל הכיף זה שכל השרתים האלה יכולים לדבר אחד עם השני. אז אם אני מסתכלת כאן, אני נמצאת בשרת שנקרא mastodon.social, זה השרת הכי גדול, אבל אני עדיין יכולה לראות פה, הנה נגיד זה, פוסט משרת אחר לגמרי. של mastodon.lol, יש פה cwb.social. כל הרעיון הוא שאפשר לתקשר בין שרתים שונים. אז אם מאיזושהי סיבה, נגיד mastodon.social, שרת עמוס, לא כיף לי, יש בו הרבה יותר מדי אנשים, אני לא מסכימה עם הכללים שלו, לא בא לי. אני עוברת לשרת אחר, אבל אני עדיין יכולה לעקוב אחרי כל החברים שלי מ-mastodon.social או משרתים אחרים. אם בא אילון מאסק ואומר, קחו 53 מיליארד דולר, אני קונה את mastodon.social, אחלה, אני מקימה לעצמי עכשיו שרת mastodon אחר, והוא לא יכול לעצור אותי. ולהמשיך את לדבר. יכולה אולי להסביר קצת מה זה שרת? סליחה, זה ממש כזה for dummies. כן. נכון, הערה חשובה. בסופו של דבר, כל אחד יכול לקחת מחשב, בין אם אקטר המחשב פיזי, אני מכירה אנשים שמריצים מסטדון על מחשב של לפטופ ספייר שיושב להם בבית, או שאני יכולה לקנות, כאילו לקנות שירות הוסטינג בענן, לגשת לאיזושהי חברה אקראית מאלה שמקבלים להם פרסומות ביוטיוב, לומר להם הנה קחו קצת כסף, תנו לי כוח מחשוב, וחברו אותי לאינטרנט. אני לא משנה איזה חומרה יש לי כל עוד היא חזקה מספיק, אני יכולה לחבר אותה לאינטרנט, להקים עליה, להריץ עליה את התוכנה הזאת שנקראת מסטודון. מסטודון זה בסופו של דבר תוכנה. כמו גם פיקסל פד קוד, כמו גם זה, זו תוכנה שכשמריצים אותה אפשר לבנות עליה רשת חברתית. עכשיו, כל מקום שבו אני מריצה מסטודון נקרא, הטרמינולוגיה של הפדיברס זה אינסטנס, מופע. טרמינולוגיה מעולם המחשבים זה שרת, כמו שיש שרת אימייל או השרתים של פייסבוק שקורסים מדי פעם.
זה לא מאוד משנה, אלה מונחים שבתכלס מקבילים. פשוט הנקודה היא שיש לנו אתרים שונים, זה נגיד אתר mastodon.social, זה כתובת אחת, אני יכול לגשת ל-tut.lgbt, זה אחד אחר שאני מכירה. עכשיו זה אתר אחר, כתובת אחרת, גם פה יש מסטודון, וגם פה אני יכולה לראות פוסטים מאנשים בשרתים אחרים. יש פה הרבה, indiepocalypse.social. אין לי מושג מה זה השרת הזה, גיליתי עליו עכשיו, אבל כנראה מריץ או מסטודון, או פלרומה, או אחת מהרבה מאוד תוכנות שנמצאות פה, ויש עוד, כי כל הרעיון זה שכולן יכולות לתקשר אחת עם השנייה. גם שרת אחד של מסטודון עם שרת אחר של מסטודון, וגם שרת של מסטודון עם שרת של פיקסל פד, כל הדברים האלה, ככה שאף אחד לא יכול להשתלט על כל הרשת, תמיד אפשר להקים שרת נוסף עם קצת זמן, כסף, כוח. זה לא מאוד, כאילו יש שירותים שעושים את זה יותר קל, זה מן הסתם לא הכי קל בעולם, זה לא לחוץ על כפתור ויש לי אחד חדש, אבל זה אפשרי, זה קורה כל הזמן, וזה כל הכיף. מה אם זה חשוב? תשתו גם אתם. טוב. אז עכשיו כשהבנו את הרעיון... אפשר שאלה? כן, בטח. אפשר שאלה או קודם לצפות? מה השאלה? מבחינת מה זה הפיד בעצם, שאת אומרת שאפשר לראות כאילו גם מרשתות שונות, כלומר בואו אם נכנסים שזה מאפשר לראות, אבל איפה, כלומר זה יש פיד שמגיע, את יכולה להכין לעצמך פיד כן, משמה אני שאתה אראה איך לראות. נראה נגיד החשבון שלי. אחד החשבונות שלי, האמת שיש לי כמה. זה שרת של מסטודון שאני מריצה, נקרא toki.social, אני שנייה אעביר אותו ללוק הרגיל ולא ללוק המתקדם שאני העברתי לעצמי, סתם כדי שיראה יותר נורמלי. אחרי שנרשמתי, נראה ככה, אוקיי? רגע, איזה לוק זה? כי זה נראה אותו דבר כמו שזה נראה לי במחשב. הורדתי את הלוק המתקדם, כי זה יכול להיות קצת... ככה זה נראה, מתחילים, נראה ככה. אחרי שנרשמים, אני חושב כן, מה צריך לדעת שבש? כן, מה? כן, מה? חזרתי שזה, לא יודעת, מתישהו בספטמבר, לא יודעת, בעיקר כדי לקבל התראות מפוסטים של שיחה מקומית. כן. את מכירה העיתון הווירטואלי. אני יודעת מה זה שיחה מקומית. לא חשוב. אוקיי. טוב, אני רואה, אני אמשיך עם ההסבר. בכל אופן, נראה קצת כמו טוויטר, כמו הרבה רשתות חברתיות שאנחנו מכירים. יש לי פה כל מיני אנשים שעוקבים אחריהם, במקרה הזה רוב הדברים שיש פה הם לא באנגלית, כי זה שרת בטוקיפונה, אבל לא מאוד משנה מה זה כרגע. זה נראה כמו פיד רגיל, אפשר לעקוב אחרי אנשים, אפשר לעשות להם לייק, אפשר לעשות להם כמו ריטוויט, פה זה נקרא בוסט, או בתרגום העברי להדהד. שם חמוד, בכלל, בשמות העבריים יש שמות מאוד חמודים, כי מתרגמים היום מאוד... לא יודעת, זה לא לחצרר? אני שמעתי שזה תות, לחצרר. אז, כן, אני... אוקיי, אז לפני גרסה 4, שזאת הגרסה האחרונה, פה כתוב פאבליש, פעם היה כתוב תות, זה משחק מילים על טוויט, של טוויטר, כי הלוגו הוא פיל כזה, ממותה, מסטודון. אז אמרו, טוט, טוויט, מצחיק. הם החליטו להסיר את זה, הרבה אנשים לא אוהבים את זה, הרבה אנשים כן אוהבים את זה, לא מאוד משנה. התרגום לעברית היה לחצרץ, זה גם כן, כל המשחקים מילים האלה, זה שמות מאוד חמודים, זה לא מאוד משנה, אלא בתכלס פעולות שאנחנו מכירים מרשתות אחרות. אפשר לעשות לייק, אפשר לשתף, אפשר להגיב, אפשר לפרסם. טרמינולוגיה לא מאוד משנה, ואף אחד לא יכעס עליכם אם תשתמשו במילה כזאת או אחרת. אז בסופו של דבר אני רואה פה אנשים, אבל אם מסתכלים על שמות המשתמש שלהם, רואים משהו מוזר. לחלק מהמשתמשים יש פשוט שם משתמש רגיל. סולמית, מה סולמית? כרוכית שם. חלק מהאנשים יש שניים. הבן אדם הזה
בעצם זה אומר לי שהוא נמצא בשרת אחר, הוא מדבר איתי, הוא נמצא בשרת שנקרא tech.lgbt, שמשתמש שלו זה ג'רי, ב-tech.lgbt, והציוד שלו הגיע אליי. עכשיו, לכל המשתמשים יש כאלה, גם לי, אם אני אסתכל, נכנס לפרופיל שלי, אני אראה שגם לי יש כזה, יובל נט, toki.social, כי toki.social זה השרת שבו אני נמצא. שוב, זה פרופיל לא מאוד מפתיע, בזה יש ביו, יש כל מיני פרטים שאני יכולה להכניס על עצמי, יש חיצוצים שאני יכולה להצמיד למעלה, לפרסם. אני דווקא זה מאוד מוכר לאנשים. עכשיו, איך בעצם מוצאים אנשים בדבר הזה, אחרי שמצאנו שרת, ואנחנו כבר נגיע לאיך מוצאים אחד? קודם כל, יש כמה פיצ'רים שקיימים למאסטודון, שלא קיימים בטוויטר, בגלל הסגנון המפוזר של זה, בגלל שבעצם זה מחולק על כמה שרתים, הכניסו כמה פיצ'רים שעזרו לנו למצוא אנשים. קודם כל, אז יש פה את האקספלור. זה כמו האקספלור של טוויטר, זה באמת פשוט... זה לא גולל למטה, לא משנה. אני יכולה למצוא פה כל מיני דברים, השטגים פופולריים, חדשות, אין לי פה, כל מיני המלצות. כבר פיצ'ר שפשוט נועד לעזור לי למצוא אנשים. לא מאוד מסובך. אלה הפיצ'רים שייחודיים למאסטודון. יש פה פיד שהוא שונה מפיד הבית שלי, שנקרא לוקל. לוקל אומר, אני רואה רק פוסטים מהשרת שלי, רק פוסטים מטוקי.סטור שלי. אז אם נגיד נראה קודם פה היה פוסט מטק.lgbt, אני לא אראה אותו עכשיו. פה זה לא מופיע. רק חבר'ה מהשרת שלי, זה דרך מאוד מסוימת, קלה להכיר את הקהילה, לעקוב אחרי אנשים, למצוא אנשים שאוהבים את אותם נושאים כשמדברים עליהם בשרת. עוד פיד, זה הפיד הפדרייטד. זה פיצ'ר שהוא ייחודי, באמת. אם זה עוד איכשהו מקביל לפיד הכללי של טוויטר, כל האנשים שנמצאים בטוויטר, זה משהו אחר. בגלל שהרשת הזאת שנקראת מסטודון, שנקראת הפדיברס, נמצאת בשרתים שונים שמדברים אחד עם השני, אומרים, אוקיי, בואו נראה לך את מה שנמצא בכל רחבי השרתים השונים. אז אני רואה פה הרבה פוסטים מהרבה שרתים, הרבה מהם לא השרת שלי. בעצם נועדו לעזור לי למצוא אנשים. יש כללים במה מגיע לפדרייטד, זה לא מאוד מסובך. בייסיקלי, אתם יכולים להעמיד פנים שזה אומר כולם, כל העולם, כל האינטרנט הרחב. די מגניב. זהו, לא מאוד מסובך, זו חוויה מאוד פשוטה. לאט לאט תגלו עוד דברים. אפשר לעשות, לסמן פוסטים בסימנייה, ואז הם ישמרו לכם פה, אפשר לראות למה עשיתם לייק, יש הודעות ישירות, שזה לא באמת כמו בטוויטר, זה שונה, הודעה ישירה היא פשוט פוסט, אם נגיד אני אתייג את מוסי, לא מוסי בעברית, זה מוסי מלשון, סתם לא מבין שונה, בן אדם בריטי. האמת סביב זה, זה תומך גם בעברית, כלומר, או שדוגמה גם יש תרגום כזה? תומך גם בעברית, האמת, יאללה, אני אדגים את זה. אפשר לבחור את שפת האינטרפייס, יש הרבה שפות, כמו שאתם רואים, יש גם עברית, חבר'ה עבדו קשה לתרגם אותה, ובבקשה, נראה בעברית, פה הסברים להרבה דברים. יש... כאילו, באמת שאחד הדברים הטובים במאסטודון זה שאנשים באמת יהיו נחמדים ויעזרו למצוא אנשים אחרים. זה לא קשה וזה לא מסובך, אני חוזרת לה... לא יודעים מה בעצם, אני אשאר על עברית. יאללה, אני אתגר את עצמי, אף על פי שאני אוהבת את ה... זה באנגלית, אני אשאר על עברית. כל אופן. אז אני יכולה, הודעות ישירות זה בעצם, זה... לא כמו בטוויטר, זה לא עובד, זה עובד קצת אחרת. עכשיו, אני אדבר על פרטיות של פוסטים, כי זה קשור. במאסטודון יש ארבע סוגים של פרטיות. אם נגיד בפייסבוק יש פומבי, חברים בלבד, חברים של חברים, כל מיני דברים כאלה. בטוויטר יש פשוט פתוח לכולם ולא פתוח לכולם, וזהו. והסתדרו. במאסטודון יש ארבע רמות. הרמה העליונה היא פומבי.
מאוד מובן, מאוד פשוט. הרמה השנייה נקראת לא רשום, שם שהוא לא מאוד, אני לא חולה עליו, דיברתי עם אנשים אחרים על זה ששם יותר טוב לא זה פתוח, כי אם אני מפרסם את משהו בלא רשום, עדיין כולם יכולים למצוא אותו, הוא עדיין יופיע לכולם בפרופיל שלי, הוא פשוט לא יופיע בפיד הזה של השרת המקומי, ולא יופיע בפיד הפדרטיבי. פה אני יכולה לראות רק פוסטים פומביים, זה לא יראה לי פוסטים שהם unlisted, שהם לא רשומים. אז רגע, אז מה יש? יש פומבי ויש מה unlisted ש... הרגע הסברתי. אמרתי, זה הוא עדיין פתוח לכל, עדיין יכולים למצוא אותו, עדיין כולם יכולים לשתף אותו, הוא פשוט לא יופיע בפידים הפומביים האלו. לא יופיע כאן, פה הכל פומבי, לא יופיע כאן, גם כאן הכל פומבי. זה הכל, יופיע בפיד הבית, אני יכולה לראות דברים שהם unlisted, אם אני אמצא אותם, אני לא בטוחה שיש לי פה. טוב, כרגע אני לא רואה מכלל, אבל הנה, בבקשה. פיד הבית, יש לי פה פוסט שהוא unlisted. רמה אחת מתחת, עוקבים בלבד. רק מי שעוקב אחריי, יראה את זה. עכשיו, by default, כברירת מחדל, כולם יכולים לעקוב אחריי, כל מי שמבקש לעקוב יכול לעקוב. אפשר לבטל את זה. אני מנסה להיזכר איפה זה נמצא, נראה לי פה, בשונות. צחקו עם ההגדרות, זה נמצא שם איפשהו, אני באמת לא זוכרת כרגע איפה זה, חשבון אולי. אני אף פעם לא זוכרת איפה דברים נמצאים. לא, זה לא פה. פיל, הנה, מצאתי. יש הגדרה שאומרת, היי, אני רוצה לאקשר באופן ידני את כל מי שמבקש לעקוב אחריי. נגיד אני עשיתי את זה, כי אני אוהב את זה, עכשיו אני יכולה לראות את שלוש בקשות עוקב שעוד לא השארתי. אפשר גם לא לעשות את זה, כל בחירה שלכם. בכל אופן, עוקבים בלבד, רק מי שעוקב אחריי יוכל לראות את הפוסט. ורמה אחרונה, זה המקבילה להודעות ישירות, שזה לא באמת הודעות ישירות, זה מוזכרים בלבד. אז אם נגיד אני אתייג עכשיו את מוסי, אם אני אשלח את זה עכשיו, אף אחד לא יוכל לראות את החצרות הזה. אם אני ארענן עכשיו, לי זה אולי יופיע, אבל אף אחד אחר שהוא לא מוסי ואני, לא יוכל לראות את החצרות הזה, זה יופיע לי גם פה תחת הודעות ישירות. יש לזה אקספשן אחד, יוצא מן הכלל אחד, אדמינים של שרת, אם נגיד מוסי עכשיו יגיד אני לא אוהב את זה, אני רוצה לדווח על זה, וכן, אפשר לדווח לדברים האלה, יש פה דיווח. אם מוסי יגיד, אני לא אוהב את החיצוץ הזה, אני אדווח עליו. אז האדמינים יוכלו לראות את ההודעה הזאת. זה גם אומר, כשהם שולחים הודעה, זה לא מוצפן מקצה לקצה. שתפו מזה רק פוסטים שאתם רוצים לכולם. אלה ארבע רמת הפרטיות, זאת השליטה שיש במאסטרדון. עכשיו, קודם כל, שאלות עד עכשיו. לא? אחלה, יופי, זה ממש הסברתי טוב. טוב, אז אמרנו לכל שרת יש את המנהלים שלו, את הכללים שלו. איפה מוצאים את הדברים האלה? כל שרת יש פה בפינה הודות, רגע שנייה, מישהו מצלצל לי בדלת, יכול להיות שזה משלוח, אני חייבת ללכת לבדוק שנייה, תקעו לי רגע על הקו.
כן, מצטערת, זה אחרי משלוח, ייקח לי עוד כמה דקות, כי זה היה אמור לקרות אתמול, ובסוף תקחו לי את זה להיום, סיפור ארוך, אני כבר חוזרת. אני גם אעצור את ההקלטה בינתיים. יאללה. סליחה, לשתף את המסך, לא עשיתי את זה. קול. אחלה. בכל אופן, איפה הייתי? הייתי בפרטיות. שרתים. איך מוצאים שרתים, נראה לי. נכון. כן. קודם כל, יש הרבה כלים למצוא שרתים. instances.social זה אחד. יש, תכלס, אם עושים פדיברס, יש פדי-דיבי שעוד לא חזר, לא משנה, זה איזשהו אתר שהשתמשתי בו שכרגע נמצא בתחזוקה. פדיברס.טון, אני זוכרת. הנה, יש באמת הרבה. אם אני פשוט חפש מי פשוט עושים בגוגל, אפשר למצוא הרבה כלים. הנה, Fediverse Party, זה עוד אחד שיש. יש באמת הרבה כלים, זה לא חסרים. עכשיו, נגיד אם נעבור על המדריך הזה של Mastodon Social, של Instance Social, שואלתי כל מיני שאלות, יצא לי כל מיני הצעות. מאוד מסובך. עוד דרך זה פשוט לנסות לשאול חברים שלכם איפה הם נמצאים, אם יש להם המלצות. לי יש כל מיני המלצות על כל מיני שרתים נגיד, אני אפרסם אותם אחר כך, אבל זה באמת יכול להיות מאוד אישי. יש שרתים ישראלים, אז יש את תותים, שזה השרת הישראלי הגדול, שאני גם עוזרת לנהל. הוא באמת התפוצץ בימים האחרונים, כאילו גדל מ-200 משתמשים ל-3,000 משתמשים, משהו כזה, באמת לא, מאוד אבסורדי. יש עוד. אז יש את היוש, הוא מריץ תוכנה אחרת לגמרי, לא את מסטודון. מריץ מה שנקרא פלרומה, לא מאוד שונה, אבל שונה, זה לא אותו דבר. שווה לנסות. יש לנו את, מה עוד יש? יש את קשקוש נקודה קום, נקודה נט, אני זוכר את מה כתובת, נקודה נט, לא פעם. כן, מי? שאלות? משהו? אני נכנסתי, מה בעצם? כן, הסברתי על הפדיברס. כאילו, מה הסברתי? הסברתי על פרטיות, על איך זה נראה, שזה תכלס נראה נורא מאוד לטוויטר, על כל מיני דברים המוכרים, על הפרטיות של הפרטים השונים. יש גם הקלטה, היא תתפרסם בכל מיני מקומות, אז על חשש, ובאמת כל המקומות. מה? היא על בחירת אינסטנס. יש מה? על בחירת אינסטנס. בדיוק מה שאני אעשה עכשיו. אחלה. אז יש באמת הרבה מאוד מקומות שאפשר למצוא. נגיד instances social זה אחד. יש את fediverse.to. יש את fediverse party. לא חסרי מקומות, אפשר פשוט לחפש fediverse בגוגל ולנסות למצוא. הנה, joinfedi.com. יש גם כאלה ספציפיים, כאילו. ודברים. כן, הנה, joinfediverse.com, לא הכרתי. יש איפה של מקורות, פשוט זה, או באמת לחפש המלצה מחברים. אז אני עכשיו עברתי לכל מיני שרתים ישראלים שיש. יש את תותים, אחד הגדול, המפורסם, במרכאות, באיזושהי רמה של פרסום שיש כרגע. כאמור, ההרשמה אליו סגורה כי הוא עמוס בטירוף, אבל אולי הוא ייפתח בקרוב. הנה, בבקשה, חבר'ה חמודים, שמו פה קשקושים, קשקושים בכל מיני אתרים אחרים. היוש,
עברנו עליו, זה אחד שמריץ לרומא, לא מסטדון, אבל עדיין שונה, אבל דומה. יש את, לא אחורה, הדים, תמיד שוכחת אותו. גם כן, מסטדון. מסטדון כאמור... מה? מה? לא משנה. כן, מסטדון היא כאמור התוכנה הכי פופולרית, לא כל זה מסטדון, ראינו עכשיו אחד שהוא לרומא, אבל הנה. הדים, מריץ מסטדון. פרסמתי קום, מריץ מסטדון. איזה קליינט? מה? כאילו אמרת תוכנה, כאילו קליינט? אני לא מדברת עדיין על קליינט, אני מדברת על, על התוכנה שרצה על השרת. אז הרבה מאלה מריצים מסטדון. טוב, זה לא עולה לי. הרבה מאלה מריצים מסטדון, אבל נגיד היו שאחד שפה לא מריץ, מריץ תוכנה שנקראת פלרומה. יש הרבה. פשוט עוד תוכנה, יש... וואו, סך שוב אני יכולה, אוקיי. רוצה להדגים, הנה מה, אני אכנס לאחד שלי. הנה עוד, עוד דוגמה לתוכנת פדיברס. פיקסלפד, המקבילה לאינסטגרם. גם את זה אין בעיה למצוא שרתים. חמוד מאוד. אני רואה תמונות, יכולה לעקוב אחרי נשים. מטעות, הרבה דברים מוכרים. מה עוד יש לנו? יש לנו פירטיוב. זה המקבילה ליוטיוב. גם את זה יש, אפשר למצוא. מה? מה זה המקבילה ליוטיוב? מה שנקראת פירטיוב. אם תיכנסו לכל האתרים האלה שמריצים, אני מבטיחה לכם שזה כתוב שם. באמת שיש פה כל כך הרבה, אני כבר לא עוקבת אחרי אתרי המלצות. הנה פירטיוב, זה אחד הגדול ומפורסם, נקרא טילווידס. לא מאוד משנה, לא חייב לזכור את כל השמות האלה. אני מבטיחה לכם שתצליחו למצוא אותם גם אחר כך. קיצור, יש הרבה שרתים, יש גם הרבה שרתים ישראליים. כאמור, קשקוש והיוש ו... תותים שהוא כרגע סגור, אבל יש באמת בשפע רב. אז זה איך מוצאים שרת. איך אני יודעת אם השרת מתאים לי? שאלה מאוד חשובה. אני מגיע לשרת, קודם כל אני, יש לי פה דגימה של פוסטים מהשרת, זה כבר יכול לתת לי טעם. אבל, הנה כפתור הכי חשוב, קצת מוסתר פה בפינה, כפתור ה-about, האודות. אני פותחת אותו ויכולה לראות את הכללים של השרת ואת האופי של השרת. מאוד חשוב. זה נגיד שרת להט"בי. מגניב. מה החוקים שלו? אלה חוקים. מאוד פשוט. יש את תותים, השרת כאמור אני עוזרת לנהל. לא, יש קצת יותר כללים. כי אנשים גרמו לנו להוסיף כללים. אפשר פשוט לקרוא, לראות, מתאים לכם, לא מתאים לכם, אני אגש לאחד אחר, נגיד, פרסמתי קום. הנה, הם לא כתבו כלום, יש להם רק את החוקים, אין להם עדות, מתאים לי, לא מתאים לי, החלטה שלי. כאמור, זה הכפתור הזה פה, העדות או about, ויש גם את הקישור, אני פשוט יכולה להוסיף slash about, פרסמתי נקודה קום, slash about. לא מאוד מסובך. ולפי זה אני יכול להחליט האם שרת מתאים לי, האם שרת לא. הרבה מהמקומות האלה, הנה פה אני יכולה נגיד לראות איך האלה מתארים את עצמם. מסטדון קלאוד מתארים את עצמם ככה. מסטדון סושיאל מתארים את עצמם ככה. למצוא מידע זה החלק הפחות קשה. באמת, למצוא אחד ולהחליט, בין אם חברים המליצו לכם, בין אם מצאתם את השרת הזה במקרה, בין אם כי התחלתם בשרת גדול, ומצאתם את עצמכם לא בנוח כלום ואתם רוצים לעבור, הכל אפשרי. באמת שיש הרבה מאוד גמישות בדבר הזה, זה לא כמו פייסבוק שמחייבים אתכם להישאר, ואפילו יותר קל לחפש בגוגל למחוק חשבון פייסבוק מאשר להגיע בהגדרות למחוק חשבון פייסבוק, לא, זה הרבה יותר פשוט. טוב, כמה טיפים נוספים, אתר שאני מאוד ממליצה עליו, פדי.טיפס.
אתר לכל המתחילים, בדיוק בשבילכם. אסביר את זה באמת בדרך פשוטה. יש פה הרבה מה לקרוא, אבל האמת שזה הסברים מאוד נוחים. הנה, מה זה מסטרדון? במילים פשוטות, מה זה מסטרדון? איך מצטרפים? בבקשה. יש פה המלצות. יש פה אישורים. מאוד מאוד לא מסובך. כל זה עד עכשיו היה הסברים מהמחשב. עכשיו, בנייד זה לא מאוד שווה. עד עכשיו פשוט נכנסתי, ניגשתי, פתחתי את הטלפון שלי, ניגשתי לאתר, פרסמתי נקודה קום. בנייד, קודם כל אפשר לעשות את אותו דבר. אני יכולה לפתוח את tut.lgbt בנייד שלי, להירשם שם, לעשות שם, אין בעיה. כמו שאפשר לפתוח את פייסבוק בנייד, ובניגוד לפייסבוק הם לא חרות שמחייבים אתכם להשתמש באפליקציה. אבל יש גם... הם לא חרות שם, הם לא חרות שם האפליקציה? הם מחייבים אותך להשתמש באפליקציה כדי שיהיה נוח. אוקיי. אבל יש גם אפליקציות, כי מי לא אוהב אפליקציות? יש את האפליקציה הרשמית של מסטרדון, היא מאוד מאוד נוחה למתחילים, אני אישית לא אוהבת אותה פשוט כי אני משתמשת במסטרדון כבר יותר משנתיים, ואני רגילה לסגנון מאוד מסוים, לא חייבים להסכים איתי. גם אגב, היא גם מוגבלת באינסטנסס, נגיד יש אינסטנס שאני נמצאת בו שאני לא יכולה להצטרף, שאני לא יכולה להתחבר זה לא מדויק. אחרי באפליקציה הרשמית, אחרי שנרשמת לשרת מסוים, אפשר להתחבר שם לכל שרת באפליקציה הרשמית, אבל כן, למשתמשים מתחילים, אני הייתי מדגימה את זה עכשיו, אני כאמור במחשב, יש באמת הולכה. נראה לי, יכול להיות שזה בגלל שזה שרת, שזה אינסטנס NSFW במקרה? לא, שוב, ברגע שאת רשומה לשרת, יש שם, זה קצת, הרעיון של מסטרדון זה שהוא קצת, האפליקציה הרשמית קצת מוליכה את כל החבר'ה החדשים מטוויטר, כן, היא קצת נועדה בשבילה. כן. אז... אני פשוט אימפס כי זה גם כן, כאילו... אבל אני יודעת בוודאות, אני לא זוכרת כרגע איך עושים את זה, אבל אני יודעת בוודאות שאפשר למצוא כל שרת קיים באפליקציה של מסטרדון ולהתחבר אליו, פשוט כשאין לך שרת קיים, כשאין לך שרת קיים, אז מבקשים מהאפליקציה להמליץ לך, דבר שהיא יודעת לעשות, והיא ממליצה על כמה שרתים מאוד מסוימים. שוב, יש סיבות לא אוהב את זה, סיבות לא אוהב את זה, זה מאוד נוח, זה מאוד קל. אז כל הנונסנס הזה שדיברתי על למצוא אתרים, אפשר לדלג על זה, אפשר להוריד את האפליקציה הרשמית, לראות כמה אתרים ש... כמה שרתים שהיא ממליצה לכם, לבחור אחד. די נוח. יש גם אפליקציות לא רשמיות. עכשיו, כל הקטע, כל הכיף, מסטרדון והפדיברס בכלל זה קוד פתוח. שזה אומר שלא רק שמותר לפתח אפליקציה שלא רשמית, גם מומלץ. מאוד כיף. אז יש פה הרבה אפליקציות רשמיות. אני יכולה לומר שפחות או יותר כל האפליקציות שמופיעות פה, יותר ותיקות מהאפליקציה הרשמית. טסקי קיימת 6 שנים, אני חושבת, טוט קיימת 3, האפליקציה הרשמית קיימת חצי שנה. אז באמת אפשר לבחור שוב את הרשמית, אפשר לרדת לכאן, לחפש, אפשר לראות כל מיני פיצ'רים, כל מיני הדגמות, טסקי אני מאוד אוהבת, אני משתמשת בה. ואז מתחברים, לכל אחת מהן יש את תהליך הובלה שלה, נגיד טסקי, סך הראשון שמקבלים, זה היי, לאיזה שרת להתחבר. שוב ששוב, זה כאמור הכתובת הזאת, אז נגיד כאן זה אנרכיסט, כאן זה פרסמתי קום. אז באמת התהליך הכי קל, לדעתי, דרך הכי קלה להגיע לדברים האלה, זה דבר ראשון, לפתוח במחשב, בטלפון, לא משנה, שרת כלשהו. בין אם כי המליצו עליו, בין אם כי מצאתי אותו באחד האתרים, לא מאוד משנה איך הגעתי אליו, פשוט למצוא שרת אחד, להירשם, ואז אם רוצים, להוריד אחת האפליקציות האלה ולהתחבר. זה מאוד נוח, אני יכולה... באמת יש פה סקרינשוטים, זה די מאוד פשוט,
לא מסובך, זה מאוד נוח לכולם. זה הרעיון. זהו בגדול. כאמור, פשוט הטריק הוא להבין לאיפה מצטרפים, בין אם זה למסטודון, בין אם זה לא למסטודון. יש הרבה רשתות שם, יש פיקסל פד, יש פלרומה, יש גו טו סושיאל, יש פרנדיקה, יש, אני יכולה לקשקש בלי סוף. הנה חלק מהם. באמת שיש המון, אם רוצים לשאול אותי אני גם אגיד לכם מה חלקן עושות. טריק הוא פשוט למצוא, להצטרף, להתחיל לשחק עם דברים. אם לא אוהבים, אפשר לעבור אחר כך, זה לא מאוד מסובך. הנה פדי טיפס, יש פה, אני אמצא פה איך עוברים את ה... רק כדי להראות לכם שזה לא מפחיד. לא זוכרת איך לקרוא לזה מייגרייט. אני מנסה להיזכר איך קוראים לזה, ל... לא משנה, יש פה איפשהו, אני פשוט לא מצטט את זה כרגע, מדריך על איך עוברים משרת אחד לשרת אחר, זה לא מסובך, באמת שזה לא מסובך, במיוחד אם לא עשיתם יותר מדי שם, רק התחלתם, ראיתם שזה לא לכם, פשוט תירשמו. בשרת אחר, לא יקרה כלום, תשאירו את החשבון הישן שלכם, לאף אחד לא יהיה אכפת ממנו, אני מבטיחה לכם. משום מה, אני רואה שזה לא פותח לי את הצ'אט. אני רואה ששואלים אותי שאלות בצ'אט ושאני לא רואה אותן. אופס. אולי תאמרו אותן בקול, כי אני משום מה לא מצליח לראות את זה. תודה, זום. בכל אופן, אלה היו הנקודות עד עכשיו. פשוט אמרתי שגם נגיד אני למשל אני מתארת לעצמי שיש כאלה שרמת פעילות כאילו יכולה להיות עבורם גם קריטריון כאילו נגיד אני יצאת עם is not alive כי לא הרגיש לי שהיה נכון האמת שאני גם הייתי ב-Is Not Alive, זו תקופה, מצחיק, זה גם כן שרת להטאבי. יש פה כתבה. כן, היה ממש חמוד שם. It's a really bad idea to join a big server. כמעט והנה המחשב. כן, הם קצת מגזימים, יש איזה רעיון גרוע, יש אנשים שנהנים מזה, אבל כן, האמת ששרתים גדולים. מגזימים עם מה? מגזימים עם מה? שוב, זה כאמור כתבה קצת דרמטית, אבל אין באמת יתרון להיכנס לשרת גדול, אפשר להיות בשרת עם 2,000 משתמשים פעילים, ואפשר להיות בשרת עם משתמש פעיל אחד, שרת שאני הייתי בו, השרת הראשי שלי, היו בו כמה אנשים, איזה 10 אנשים פעילים, כולם הפסיקו, אני הייתי למשך שנה וחצי המשתמשת הפעילה היחידה שם. לא הפריע לי. פשוט דיברתי עם אנשים משרתים אחרים. עכשיו אגב כבר חזרו איזה עוד 5 עם כל הבלגן הזה שהיה שם וכל הפופולריות שחזרה. אבל באמת שאין הבדל מהותי בין שרת גדול לשרת קטן, חוץ מאולי כמות הרעש, וזה הרבה אנשים מעדיפים שרתים קטנים. כל אחד שיעשה מה שבא לו, זה באמת... יש אנשים שמעדיפים שרתים גדולים. אני שמעתי אנשים שבשרתים הישראליים הקטנים, שמתלוננים שהם לא בשרת הישראלי הגדול. קיצור, לסיכום. מסטדון מוכר יחסית, יש לנו פוסטים, יש לנו פיד, יש לנו פשוט עוד כלים אחרים, מי מתקשר אליי? שנייה. היי, אני עדיין בסדנה, הגיע המשלוח. זהו, ביי. כן, לא ראיתי, כי הייתי באמצע של זה. ביי.
כן, זאת רותם שרק עשתה לבדה שהגיעה המשלח. קיצור, דברים מוכרים, פוסטים, מנשנינג, ריטוויט, לא מאוד מבהיל. דבר שני, הפדיברס מפוזר על הרבה אתרים שונים, על הרבה שרתים שונים, כל אחד יכול לקחת מחשב, להריץ עליו את התוכנה הזאת שנקראת מסטודון, ולחבר אותו לאינטרנט, ויהיה לו שרת פדיברס. כל אחד מהם יש כתובת משל עצמו, בדפדפן זה נראה כאילו נלך לאתרים שונים, זה אתר אחד, זה אתר אחר, אבל בסופו של דבר, שניהם מריצים מסטודון, יש לי פה אתר נוסף שמריץ, פיקסל פד. לא מאוד מפחיד, ברגע שמתרגלים לקונספט כמו שיש פייסבוק ויש יוטיוב, דמיינו שהיה את הפייסבוק הטוב ואת הפייסבוק גם כן טוב ואת הפייסבוק הפחות טוב, צריך ממה כתובת אחרת. בתוך השרת, לכל משתמש יש בעצם שם משתמש ארוך. יש לי את השם משתמש הקצר שלי, שזה יובלנה, ואז השם משתמש הארוך, המלא, זה יובלנה טוקי סושל. כי טוקי סושל זה השרת לבו אני נמצאת. קצת כמו אימייל שיש yuval@strudelgmail.com, שזה אומר לאימייל, אני יובל ואני נמצאת בשרת gmail.com. באופן, זה אומר, אני יובלנה ואני נמצאת בשרת toki.social. אנשים אפשר למצוא דרך הפיד המקומי, דרך הפיד הכללי, דרך השטגים, דרך סיור, אם אני מחפש את נגיד השטג דוקטור הור. בוא נראה אם משהו הגיע אליי. בבקשה, כמה פוסטים של דוקטור הור. לא דברים שאנחנו לא מכירים מהאינטרנט הרגיל. איך מוצאים שרתים? יש המון המון כלים למצוא שרתים, זה אחד, ג'וינט פדיקון, פדיברס פארטי, פדיברס טופ, גם באתר הרשמי של מייסטודון, יש לי עמודה למצוא שרתים. באמת לא מסובך, אפילו תחפשו בגוגל פדיברס, תחפשו בגוגל מייסטודון, תמצאו. אחרי שמצאתי לי שרת, הדבר החשוב הבא זה לראות האם אני מסכימה עם הכללים שלו. הנה נגיד עוד שרת, זרקתי mastodon.world, נכנסת לכפתור about או לקישור mastodon.world/about ומצאת את הכללים. הנה פה יש כללים, code of conduct, די מפורט, די ארוך, די ארוך, ובתחתית יש סיכום. לאחד הזה יש למעט חוקים, האם זה מתאים לי, האם זה לא מתאים לי, תקראו, תחליטו, זה באמת הכל להחלטה שלכם, זה כל הכיף, נותנים לכם את החופש. ולסיכום, אחרי שמצאתי, אחרי שנרשמתי, יצרתי חשבון, הנה פה אני יוצר את חשבון, יוצר חשבון, זה אומר לי את כל מיני הכללים, אני יכול לומר סבבה, נשמע לי מתאים, ואז מסר את הפרטים שלי ואני נרשם. סופך. אם אחרי שנרשמתי, נגיד אני אכנס שנייה לשרת הזה, אני אדגים, אני אתנתק ממנו לשנייה, הנה, יש לי פה התחברות, שם משתמש סיסמה, יש לי קוד אימות דו-שלבי, שכחתי מזה. אגב, עוד משהו שאפשר להפעיל, כמובן קוד אימות דו-שלבי, קיים בכל הרשתות הטובות, גם במסדון. שנייה, אני אמצא אותו, כדי שאני יכול להתחבר חזרה. 3, 2, 8, בום. בבקשה מחוברת. באמת, תבואו, תתנסו, לא אוהבים, תעברו לשרת אחר. יש את האתר הזה, פדיטיפס, מאוד נוח לכל המתחילים. יש מדריכים בכל פינה. אנשים מאוד רוצים לעזור לכם, שיהיה לכם נוח. זה קצת מבלבל, זה קצת מפחיד בהתחלה, אבל ברגע שמתרגלים זה זורם חלק. אפילו אמא שלי הצליחה להתחבר למסטודון ולהסתדר שם, אז אני מבטיחה לכם שגם אתם תסתדרו. עוד שאלת? תודה רבה, יובל. תודה. תודה לכם. תודה. תעקבי אחריי, לא יודע, פתחתי עכשיו ב... אחרי אחרון. כן, אבל פתחתי עכשיו אחד בהדים,
כי לא אהבת את השרת הקודם שהייתי בו. בטח. אז... אוקיי, נשלח לי הודעה משהו, תעקוב אחרי. כן. אני... זהו. סליחה, מה אמרת? עשה את צעדיי הראשונים. אם... רון, סליחה, מה אמרת? לא, סתם, אמרתי לי, הוא בא שתעקוב אחריי. כן. קיצור, אתם תמצאו אותי, אני מבטיחה לכם. אני פרסמתי גם בפייסבוק, גם בסוג של אתר שיש לי, את הכתובות משתמש שלי, אתם תמצאו. טיפ, אני יובלנה בכל מקום. כמו שאני הייתי יובלנה פה, אני יובלנה גם ב... אני יובלנה גם פה. פשוט כי אני לא מקורית, ואני אוהבת שיש לי את אותו שם משתמש בכל מקום. זהו. שוב, עוד שאלות? תודה רבה. אני רואה שכל הזמן ממשיכים לשלוח לי צ'אט ואני לא רואה. אוקיי, הנה. אחלה. טוב, להתראות. תודה רבה לכם חברים, ותהנו. ביי. רק... רק בשביל... כן. אני שכחתי מה זה של הווידאו. בשביל זה אני צריכה כאילו ליצור גם אחד חדש. איזה זה? גם משתמש כאילו... מה שאלה? לא הבנתי. היה כאילו מקבילה מקבילת פיידי ליוטיוב. כן, כן, אני אחזור לשתף מסך טוב, באמת שחבל שהשאר הלכו, אבל לא נורא. יש פה את פירטיוב. קודם כל, פירטיוב, הדבר הנכון איתו זה שאפשר לצפות חשבון בסרטונים בלי לראות אותו חשבון. אני לא פתחתי חשבון מעולם בטיקטוק. רגע, רגע. שנייה. כן, שם. לא. אז לזה יש קליינט כאילו מובייל? יש כמה. אין אחד רשמי, אבל... כאילו לא מעניין אותי רשמי, אני אל תעסקי כבר שנתיים. אפשר למצוא, אני פשוט ממליצה להיכנס. אני כנראה כאילו... את יודעת מה הטריקה אמיתי? להיכנס ל-fdroid.org ולחפש פירטיוב. זה מה שאני גם עשיתי, הנה. כאילו, יש לי גם F-Droid, אני פשוט לא מצאתי אף קליינט שם. הנה, FediLab זה אחד, TubeLab זה אחד, PeerTubeLive זה אחד, Thorium זה אחד. אני ניסיתי כמה מהם, פשוט לא הייתי... אני... לא מצליחה לקרוא... רגע, רגע, או, שנייה. או. יואו. פשוט מחפשים ב-F-Droid PeerTube, מוצאים. תנסי, תראי מה מתאים לך, כאילו זה באמת עניין חדש, זה כל הכיף. ועוד אפשר לעשות מה שאני עשיתי, אני לא נהניתי עם אף קליינט וזה, אז פשוט, בחשבון הראשי שלי, אני פשוט עוקבת אחרי כמה חשבונות. אז נגיד... הנה, זה חשבון פירטיוב. אני עקבת אחריו, אני רואה פוסט ממנו. פה במסטודון. חמוד. כאילו כמו שנגיד יש לי ב-instances. נגיד בעצם כמו שיש לי בשני instances חשבונות כאילו. באיזה שניים שלושה? פשוט, כל הקטע של הפדיברס הרי זה שאפשר לעקוב על אחרי הכל מהכל. אז אני עוקבת אחרי החשבון פירטיוב הזה ממסטודון. הנה רון שלך לי עוקב. זה כל הקטע של הפדיברס, הכל מחובר להכל. אני נגיד עכשיו במסטודון, אפשר לראות את החשבון פיקסל פד שלי. עכשיו, אני יצרתי חשבון פיקסל פד סתם כן. לא, יודעים מה, סליחה.
אני אעשה את זה אחר כך, אחרת. נראה את אותו. הנה, בבקשה. זה חשבון פיקסל פד, כאמור המקבילה לאינסטגרם, הנה, פרסם פה תמונה. אני רואה אותו במאסטרדון, אני יכולה לעקוב אחריו במאסטרדון. זה כל הכיף, אני לא חייבת לעבור לשרת אחרת, אני יכולה. יכול להיות שיהיה לך יותר נוח להתחבר לפרקיוב, כמו שלי יש שרת גם בפיקסל, חשבון גם בפיקסל פד. לא הייתי חייבת, פשוט רציתי. או שאפשר פשוט לעקוב במאסטרדון, כל הכיף זה שהכל עובד ביחד. יאללה, עוד שאלה, לפני שמסיימת? לא יודע, את לא חושבת. משהו, מה? אין עוד שאלות? אין, פשוט לא ידעתי שזה כאילו עד כדי כך מחובר. זה כל הכבוד. זה מה שזה חידש לי, כאילו. יופי, שמחה, בשביל זה הסדנה? כן. מה זה חידש לך? אני לא ידעתי שזה מחובר, הכל ביחד. אוקיי. כאילו פירטיוב, מאסטרדון, כאילו מאסטרדון, את פירטיוב לא הכרתי ממש. את פיקסל פד ומאסטרדון, כן, כאילו אני מכירה. אני אוהבת, אבל לא ידעתי שהם מחוברים. באמת להכל. רגע, על פיטיוב, על פירטיוב, את יודעת אם זה גם באמת לפי זכויות יוצרים וזה? מה? כאילו, זה כמו יוטיוב, נכון? אז ליוטיוב יש הרבה בעיות עם קופי רייט ודברים כאלה. זה לא מנוע על ידי תאגיד, הם עדיין כפופים לחוק, אבל יוטיוב עושים דברים מעבר לחוק. שוב, זה לא תאגיד, זה השעה, הדבר הזה מריץ פירטיוב, אבל זה לא פירטיוב.com, זה tilvids.com. אם אני יכולה, אני יכולה לרד אחד אחר. מה זה tilvids? סתם, זה שרת שמריץ פירטיוב, זה אחד אחר. אז בגלל שזה לא תאגיד, זה בגלל שזה כמה שרתים, כל פעם הם גישה אחרת. יאללה. עוד שאלות או שנסיים? אחלה. תודה רבה שבאתם. תודה רבה ששאלתם שאלות, זה גם חשוב. שאר החבר'ה כבר הלכו, אז לא יכולתי לומר להם תודה, אבל לא נורא. תראה? כן, ששמעתי בטוויטר. לא נורא, כן. המאסטרדון שמישהו, שסבדי תיאר את זה, כאילו כמו קבוצות פייסבוק השרתים. כן, לא באמת, כי זה לא מנוהל על ידי חברה אחת, אבל כן, יש בניגוד. לא מנהל, כאילו מבחינת העיקרון של איך המרחב החברתי עובד, שזה כל קבוצה וכל שרה זה כאילו... כמו קבוצת פייסבוק. כן, יש מן האנלוגיה. שיש אדמינים. מה אמרת? כן, כן. טוב. יאללה, תודה רבה, ונתראה. ביי.